קל מציגה, בדקנו ומצאנו. אילה נחשון? כן. מה תעדיפי לקבל? תווי קנייה בשווי 525 שקלים לרשת H&O או הנחת סלב? כמה זה הנחת סלב? תלוי כמה סלב. פפרצים מחכים לך בחוץ? יצאת פעם עם כדורגלן? מה? תינוק אמבודי, לא אימצת. האם שיחקת גופה ואו מחבל בסדרה אמריקאית? שי. כן. תווי קנייה. בדקנו ומצאנו, אפילו סלבס רוצים תווי קנייה מתנה. הצטרפו למועדון קל H&O ותקבלו 6 תווי קנייה בסך כולל של 525 שקלים לקניות חוזרות ב-H&O. קל, לחיות נכון.